נמאס לך, אני חייבת להבין למה. לא יודע למה זה לא רוצה. אני רוצה לדעת למה אני רוצה להבין. אין, לא מבינה. רוצה להבין למה. אז כשאני קוראת את הספר, אני מתחילה להרגיש כאילו שממש נמאס לי כבר. זה המטרה של השנייה? ממה נמאס לך? נמאס לך ממה? מזה שאני לא יודעת. ברור, זה המטרה של הקריאה. שימאס לך לא לדעת. כן, כאילו אומרת שאני... נכון, נכון, זאת המטרה. שימאס לך לא לדעת. גם המטרה שימאס לך לדעת. המטרה היא שימאס לך לשקר. מבחינתי, אל תדעי, לא אכפת לי תדעי לא תדעי. כי אל תאחזי לי בעניין. אני מה, אז גם אני רוצה להבין, רוצה להבין ותעזבו. שלא יהיה ספק, זה היה כבר. תמות תקשיב המשתים, יאללה. המטרה היא, זה שתפסיקי לשקר את עצמך בכלל. אם תפסיקי לשקר את עצמך בכלל, תגידי שאת אלוהים. זאת המטרה. מה כתוב? להיות אלוהים. אם תפסיקי, אני מדבר מרצינות. זה שווה, להיות עליהם זה דבר שווה, בפרט שזה גם אין לך אופציה נוספת, כי אתה שווה בכל מקרה. אתה אמרת שכולם יגיעו בכל מקרה, רוצים לא רוצים. כן, השאלה מתי מכמה תסבול בדרך. מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. אם תביני את עצמך עד הסוף, תהיה אלוהים. ואם לא, תסבלי איך שעכשיו. או תהני איך שעכשיו. נהנית מאוד. תמשיך ליהנות איך שעכשיו. רוצה ליהנות כמו האלוהים? יש לך אופציה נוספת. מה צריכה להיות אמיתית? במה אני אמיתית? בזה שתגידי לעצמך את האמת. למה אני רוצה לדעת? למה אני עושה את הפעולות שלי? למה? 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 זה שאלה ענקית. למה אני עושה את הפעולות שלי? זה שאלה ענקית. למה אני רוצה את הרצונות שלי? טוב, שאלה. הלאה, דעה.